מדינת ישראל צריך להגיע למאה ה-21 מבחינת האפשרויות שלו. חטיבת הביניים היום זה שלב ביניים, זאת אומרת, זה לא בית ספר יסודי שאתה מקבל את הדברים, וזה לא התיכון שאתה מגיע לידי תעודת הבגרות, זה השלב של ביניי עוד אפשר ליצור חגיגה לימודית. יש פערים גדולים מאוד בין התלמידים. יש כאן תלמידים מחוננים שזקוקים למענה לתלמידים מחוננים של סקרנות, של עניין, של העמקה רבה מאוד. יש כאן תלמידים שחסרים את המיומנויות הבסיסיות של לימודים. יש מנעד גדול מאוד, יש קבוצה של תלמידים מאוד חלשים, זאת אומרת, יש להם בעיה בסיסית של מיומנויות. בדרך כלל זה מתלווה להרבה בעיות במעטפת, זאת אומרת בבית. אני מתמודדת עם קשיים בלימודים כבר מכיתה א' בערך, ומתמודדת איתם כאילו עד שהגעתי לעזריאלי. ילד שחשבנו שהוא מתאים לתוכנית הזאת, כמובן הרקע הלימודי-פדגוגי הוא מאוד מאוד נמוך. הוא לא מגיע לרמת הכיתה ואנחנו רצינו קצת להרים אותו. על התוכנית הלכה לביקורי בית, אגב מספר פעמים, לכל אחת מן המשפחות, ושם הייתה שיחה עמוקה עם ההורים. בדרך כלל מדובר במשפחות תומכות שרוצות, והעובדה שזה לובה בתוכנית להורים, לא דבר של מה בכך להוציא הורים מן הבית, אנחנו מדברים על יותר מ-10 מפגשים עם מדריכה שמגיעה ונותנת להם מענה לתפקוד בבית. אלה הורים שבדרך כלל לא מגיעים לימי הורים. אלה הורים שלא מגיעים כמעט לבית ספר. ההורים שלי ממש רצו שאני אכנס לזה ולא ויתרו לי, גם שכבר לא היה לי כוח ושזה יישאר עד שש. הם לא ויתרו לי. אני מכיתה א' עד ו', היה לי, לא התמודדתי עם אף בעיה. כשעברתי לחטיבת ביניים, אז התמודדתי עם הבעיות. וכשהשנה הזאת קיבלת עזריאלי, אז זה עזר לי. וזה, תזכרו, 3 פעמים בשבוע, 3.5 שעות. לא רק של לימודים אינטנסיביים של הילדים שחווים בפעם הראשונה הצלחה, כי בסוף כל שיעור יש מבחן, והילד אחרי השיעור מקבל ציון חיובי בפעם הראשונה בדרך כלל בחייו, ולא רק זה, אלא אם חלילה הוא לא מצליח להגיע לציון חיובי, יושבים איתו ביום של המחרת לבד והוא חייב להגיע. כל פעם אנחנו לומדים ככה שעתיים, שעה וחצי, ועל זה נבחנים. היה קשה לי מאוד, אבל בכל זאת, אמרתי לעצמי שאני צריכה ללמוד ולהתקדם. אז היה קושי, יש קושי, צריך להגיד, זה לא היה פשוט לילדים לשבת כאן 3 פעמים בשבוע, זה לא היה פשוט, חלק נשברו. אני ישבתי כאן הרבה פעמים לאסוף ילדים בוכים, זה לא היה פשוט, זה תהליך ארוך, קשה, אבל המשמעות שלו הייתה רבה מאוד. קצת זה לא עולה אותי, זה קצת כאמור לי שאני צריך להישאר אחרי הלימודים וזה, אבל מאז שהתחלנו עם התוכנית ראית שזה באמת עוזר לי. אני יודעת היום להגיד, אחרי הפרק הראשון של התוכנית, שאותם ילדים מתחרטים. 2 מהם הגיעו אליי באופן אישי כדי לשאול מתי מתחיל שוב. יש להם כבר איזה שהם הוכחות להצלחה. אני, לדעתי, הלמידה בתוכנית היא יותר עוזרת לי, בגלל ששם יש יחס יותר אישי לכל תלמיד. יש לזה משמעות רבה, כי הילדים בעצם, אחרי זמן קצר, יכלו גם בכיתה לחוות חוויות חיוביות. התוכנית העזריאלי הזאת יכולה לתת את תמיכה, ומאז שהצטרפתי לתוכנית הזאת, אז הציונים שלי במתמטיקה עלו ל-90-100. אפשרה להם לא רק להעמיק בשיעור לשון בכיתה, אלא לקבל כלים ומיומנויות למידה, וזה החלק החשוב, בלשון, בספרות, בהיסטוריה, בתנ"ך, בקיצור, בכל מקצועות רבי המלל. ואני חושבת שהיתרון והאיכויות של התוכנית הזאת זה העובדה שמאגנים את הדברים במיומנויות למידה ובהעצמה אישית, וזה מה שנותן לילדים את הכלים, איזשהו ארגז כלים
להתקדם למעלה עם שאר המקצועות. משום שמה הצלחנו ליצור כאן? הצלחנו ליצור כאן ארגז כלים שמאפשר להם ללמוד במקצועות רבים, לא רק במקצוע הספציפי שאיתו הם התמודדו בתוכנית עזריאלי. ההרגשה שלי הייתה ממש טובה, כאילו שסיימתי עם זה, ועכשיו אני כאילו הצלחתי, אמרתי לעצמי שהנה הצלחתי ועברתי את זה, כמו גדולה. זו סיטואציה שונה, מעולם רובם לא קיבלו, אני חושבת שאף אחד מהם לא קיבל, לא תעודת הצטיינות, ולא איזושהי תעודת הוקרה על פועלו. ואולי הדבר המרגש ביותר היה לי לפגוש אותם בסיום של השלב הראשון. תוכנית עזריאלי עזרה לי כי הם תמכו שם המון והם ידעו לגעת במקומות שלא היו נוגעים לנו, המורים המקצועיים שלימדו אותנו. אלמלא תוכנית עזריאלי, אני מניחה שהילדים האלה היו במקום אחר לגמרי, וחלקם אולי לצערי מחוץ לכותל בית הספר. זה יעזור לי בעתיד, בכך שהם לימדו אותי לא לוותר. אם אני עושה משהו, אני צריך כאילו לעשות אותו עד הסוף. ובעתיד זה יעזור לי כי אני אזכור את התמיכה הזאת, שאמרו לי לא לוותר. אז ככה אני אדחוף את עצמי הלאה וקדימה יותר.